ערב טוב לכולם. לפני שאנחנו מתחילים, השיר הערב מוקדש לעילוי נשמת הדסה בת אברהם, שהיארצייט שלה בכ"ח בטבת. חבב, אני מצטער, אימא של שושנה, שיהיה עלייה לנשמתה. ואני מאוד גאה להזמין את ג'פרי קופרברג, זכות הדיבור להעביר את השיעור. אוקיי, טוב, דקה רבה. תודה רבה. דבר ראשון, אני באמצע קצת טיפול פה. טוב, לא חשוב. דבר ראשון, אני רוצה לקחת דקה להסביר מי אני, מאיפה אני. אני עולה יחסית חדש, זה מזכיר לי בדיחה, שאח שלי מכיר מישהו, אחרי שעשה עלייה פה בישראל, גם עשה עלייה, הוא גר באפרת, הוא פגש איזה מישהו באיזה מסעדה, מסביר שאני ממש עולה חדש, ובעלת הבית של המסעדה אומרת, גם אני עולה חדשה. אומר, כמה זמן? 20 שנה. אז בעיקרון, כל מי שמגיע לישראל זה עולה חדש. אני כבר פה 4.5 שנה, נולדתי במונטריאול, גדלתי במונטריאול, למדתי במונטריאול, מה שלמדתי. הייתי בישיבה בארץ ישראל, לפני קצת זמן, כלומר 40 שנה. והזכות שלי, שהגעתי ליד בנימין, ואני עכשיו, ברוך השם, כמעט כל המשפחה שלי פה בישראל, כולל הורים שלי, מצב קורונה, אז זה הסיפור הקצר שלי. עכשיו, בקשר לנושא של הלילה, אני רוצה לדבר בעיקרון על סיפור שלא מופיע בתוך החומש. מדובר על משה רבינו. אז כל אחד יודע את הסיפור, משה רבינו מגיע לפרעה, ובאמת זה על התחלת הכרה של משה רבינו בתוך החומש. אבל יש ממש כמה פסוקים, מתחיל בפרק ב', שקצת מאיר לנו מי משה, מאיפה הוא הגיע, ומה התפקיד שלו. או לפני התפקיד שלו, מה הכוונה שלו בחיים, איך הוא התנהג. אז אני רוצה להגיד, אז יודע אם כל אחד יש לו חומש, אם אין לו, אז אני יכול להגיד הפסוקים, אני לא רוצה להפסיד זמן, לחזור על כל הפסוקים מעצמם, אלא להגיד את הכוונה של הפסוקים. התחלת פרק ב' דובר ככה. ג'ף, אתה רוצה להשתתף את המסך שלך? טוב, אם כן, יש את המסך שלי, טוב, אם אפשר... אתה יכול. טוב. טוב, יש את זה פה. יש? לא תפס. לא תפס. לא, אנחנו רואים. רואים את החומש או לא? את הספריה. כן, רואים מצוין. טוב, אוקיי, אם רואים את זה ככה, מתחיל בפרק ב', אוקיי? וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. זה התחלת פרק ב', ממשיך עד פסוק י"ג. מפרק ב' עד פסוק י"ג זה שלב אחד בגדלות של משה. עכשיו, באמת זה מתחיל בפסוק י"א, ויהי מהם ויגדל משה, אז משה גדל. דבר ראשון שיודעים מהפסוקים, משה גדל. בין כמה הוא בשלב הזאת, אף אחד יודע, נדבר על זה. אחר כך, ויפן כה וכה, רואה מה שהוא מכה איש מצרי, פתאום רואים, ויאמר מי שמח לאיש שר שופט, זה י"ד, ועכשיו פסוק ט"ו,
וישמע פרעה. משמעות הדבר הזה, ויבקש להרגות משה, ויברח משה לפני פרעה. עכשיו, זה שלב שני של חיים של משה שמופיע בתוך החומש. משה בורח מפרעה. באמצע אותו פסוק, סוף אותו פסוק, מה הפסוק אומר לנו? וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. השלב הזאת, אנחנו לא יודעים כלום בעצם על החיים של משה, חוץ ממה שמופיע בתוך החומש. אני רוצה לשאול כמה שאלות, ובתוך מה שנשאר 20 ומשהו דקות, אני משתדל להגיע לכל התשובות שאני יכול בקשר לפסוקים האלה. אז דבר ראשון, מפסוק ט"ז, וכן מניין 7 בנות, תבוא ותלדנה ותמלאנה את הרעתים להשקות צאן אביהם. אז זה המשך של הפסוק שעכשיו משה יושב בארץ מדיין, דבר שני, וישב אל הבאר. דבר ראשון, בין כמה משה היה כאשר ברח ממצרים, בין כמה משה עכשיו כאשר הוא מגיע למדיין, למה משה הולך לבאר, דווקא באר, מי זה כהן מדיין, כלומר פסוקים מפסוק ט"ז והלאה מדובר על ראואל ועל יתרו, שני אנשים, אולי זה אותו בן אדם או שני אנשים נפרדים, למה זה וישב פעמיים בתוך הפסוק בארץ, וישב בארץ מדיין וישב אל הבאר? עוד שאלה, זה מספיק, אני חושב להגיד בתוך חצי שעה. עכשיו, נתחיל עם הפסוקים ככה. יש עוד מסך, אני רוצה להוסיף דבר פה דקה. טוב. דבר ראשון, ככה. השאלה הכי קשה לדעת, בין כמה משה כשהוא ברח מארץ מצרים, הנה פרעה. אז מתחיל, אני מקווה שרואים את זה פה על המסך שלי, רבנו בחייא, פסוק ב', פרק ב', פסוק י"ד, ומכאן למדנו שמה? שהיה משה י"ג שנה, שהרי בן י"ג שנה נקרא איש. הפסוק אומר, מי ישמך לאיש? מי יצא לך? זה מה שדתם מעבר אומרים למשה, ועכשיו יודעים שהגיל של משה רבנו שברח ממצרים זה י"ג שנה. מוזר. למה זה מוזר? כי יודעים, זה דבר אחד אם משאול לכל אחד שנמצא בתוך השיעור, בין כמה היה משה כשהוא חזר למצרים. אז כמעט כל אחד יודע את התשובה, בין כמה הוא היה? אף אחד? טוב, 80. זה כל אחד במיעוט. 80. 80. אז אני אומר שזה לא נכון שהוא בן 80. באמת יוצאים שביציאת מצרים משה היה בן 80. אז לוקחים 120 שנה היה משה נפטר, זכרונו לברכה, 120 שנה. 40 שנה היה בתוך המדבר. אז ביציאת מצרים היה בגיל 80. מתי הוא פגש פרעה בפעם ראשונה? לפי המדרשים, כמעט כל מכה לקח חודש. אז בעצם, כאשר כל המציאות של הסנה, שמשה ראה את הסנה וחזר למצרים, היה בגיל 79. ביציאת מצרים היה בגיל 80. עכשיו, אם הוא גיל, לפי רבנו בחייא, הוא בגיל 13, אז הפסוק, באמצע אותו פסוק שמופיע, זיז את זה לצד, באמצע אותו פסוק
וישמע פרעה את הדבר הזה, ויקש להרגות משה. פסוק י"ד, מאיש שמחה לאיש, הוא בן 13, הוא בורח ממצרים. הוא מגיע, לפי הפסוק, אותו פסוק בהמשך, הוא מגיע למדיין, אז לפי הפשט של רבנו בכיה, אם זה לא יותר מסובך, הוא מגיע ממדיין בגיל 13. המשך של הדברים, רואים, אני קופץ למטה, זה רמב"ן. רמב"ן אומר, הנה היה כבן 12 שנה. הוא אומר, היותו יהיה צעיר. משה היה בן 12 כאשר ברח מפרעה, והוא אומר לגיל 20, ומדן לפי משה היה בן 80, אם כן עמד כמו 60 שנה בורח לפני פרעה. לפי רמב"ן, זה תקופה של 60 שנה מאז שהוא ברח ממצרים וחזר. אז איך אני יכול להסתדר עם ה-80 שנה ו-79 שנה? בגמרא מופיע כמה פעמים את התירוץ, חודש בתוך שנה נחשב להיות שנה. אז יכול להיות באמת הוא היה 79, אבל לפי החשבון של שנים, אפשר להגיד הוא כבר 80. אז זה אפשר תירוץ אחד לסדר, איך אפשר לסדר את כמעט, לא יודע מה שזה מחלוקת, אבל להבין את המתמטיקה, איך הוא או 79, 80, זה כן בסדר. היה השנה ה-80 שלו, בסדר, אוקיי, זה מסתדר. אבל דבר ראשון רואים פה, שהוא לפחות 60 שנה מאז שהוא ברח ממצרים, ומגיע חזרה למצרים. אז מה הוא עושה בזמנים כאלה? טוב, אז לחזור למדרשים. יש הרבה מדרשים שמדובר על איפה הוא היה. יש את רבנו בכיה בשמות, לא, אין לי את כל המפרשים פה, אם יש לי, אז תסתכל פה, רבנו בכיה, איפה זה? אוקיי, נדע לכל אחד. לא, אז אוקיי, טוב, אני רואה, פלטיאל אומר פה, משה היה בבית 7 שנים, ולא אותן 7 שנים אמר להביא אותו האיש האלה, אז הוא היה 7 שנים בתוך בור, 7 שנים הוא היה עבד בתוך התפקיד של יתרו, אז לפחות אנחנו יודעים מה הוא עשה בשלב אחד מסוים. לפי מדרש אחר, הוא היה בין 40 שנה במצרים, 40 שנה בבניין, ו40 שנה בתוך המדבר. יש גם את הספר ישר, שהוא אמר שהוא היה בין 27, כשהוא ברח ממצרים, היה בין 40, היה 40 שנה בכוש, אני אסביר את זה בהמשך, הוא חזר, יצא מכוש, היה בגיל 67, היה 10 שנים בתוך בור בבית של יתרו, 2 נוסף שהוא התחתן עם ציפורה, וחזר בגיל 79. לפי זה מוזר, אבל הרש אומר בפרשנו, שבכלל הוא היה זמן ארוך, בין הזמן שהוא יצא ממצרים פעם ראשונה, ומתי שהוא חזר. אז בעצם הרב הרש אומר שבלתי אפשרי לדעת כמה זמן זה היה, בין ההתחלה לסוף, אבל אנחנו יודעים מתי שהוא הגיע בחזרה בסביבות 79-80, ומתי יצא ממצרים, וכמה שנים היה בתוך המדבר. אז דיברתי קצת על כוש. יש מדרש מפורסמת, שמדובר שמשה היה בכוש. גם מופיע בתוך המדרשים שמדובר
עם הסיפור של מצרים, מרים ואהרון, כאשר דיברו על אישה כושית. אז מה מדובר על אישה כושית, והקשר בין אישה כושית למדרש שמדובר פה על כוש? אז אחרי שברח, היה 40 שנה בכוש. מה הוא עושה בכוש? הוא היה ראש צבא של מלך בכוש. והיה איזה בעיה שאני לא רוצה להסביר באריכות, אבל הוא באמת מצליח בתור ראש הצבא, מנכ"ל של המלך בכוש. המלך נפטר, מת בגיל יחסית צעיר, והיה לו בן צעיר. אז מה משה עשה? הוא אומר, טוב, הבן לא יכול להמליך על כוש, אז אני אתחתן עם האישה המלכה, אישה כושית, ונגדל את הילד, ואחר כך הילד יכול להמשיך במקומו, בתור המלך בכוש. אז זה מה שהוא עשה ב-40 שנה בכוש. אחרי ברח, עזב, אחרי הבן גדל, אבל לצער, לטובתנו, אבל לצער של משה, מה קרה? הבן זרק את משה מכוש. לא רצה שהוא יכול לגור שם, בגלל הוא פחד ממשה, אפילו שמשה גידל את הבן כמו הבן שלו, אבל הוא פחד, ומשה ברח עוד פעם מכוש. עכשיו, מה הוא עשה? עכשיו זה רק להגיע לבאר במדיין. אז אנחנו עכשיו רק מדובר על הפסוק ט"ו, ויקש דרכו ויברח משה מפני פרעה. זה כולל כל הפסוקים. עכשיו מגיע למילים, וישב בארץ מדיין, וישב אל הבאר. אז מה חשוב? רק הגענו לשאלה, מה הוא עושה במדיין? זה גם מוזר. למה? כי אפשר להגיע, למה הוא גר, אז יש אפשרות להגיע, לפי אבן עזרא, בי"ג אבן עזרא, או אפשר לראות את זה, אז זה באנגלית, טוב? זה י"ג, י"ב, אבן עזרא, ב' ג', י"ט"ו. יש אפשרות להגיד שמה קרה? פתאום, זה הבאר שהוא מצא. איפה זה כתוב פה? לא כתוב, לא חשוב. הוא אומר שזה, למה? כי זה העיר שהיה בתוך האזור מדיין, כשהוא ברח מכוש, רוצה באר, באר זה מים, זה מקום לשתות. הספורנו מסביר שהוא דווקא לא רצה להישאר במדיין, הוא היה בדרך למקום אחר, ונפל לו שיהיה איזה באר שמפורסם מגיע. רשב"ם, גם כן, עם רשב"ם פה, זה רשב"ם, יש רשב"ם פה, אפילו שזה באנגלית, פתאום הוא רוצה איזה קיוסק, מכולת, לקנות משהו לאכול, לשתות, ופתאום נפל לו כל הסיפור של יתרו, והבנות של יתרו. אז דווקא אין לו סיבה מפורסמת או מסודרת, למה משה הגיע לפה, למדיין? סתם. שאלה, יש אפשרות אחרת. יש מפרשים שמסבירים שדווקא מי זה, אני אסביר את זה לפי הרש"י, ומזה נשאר 10 דקות, אני מקווה שנסיים בזה גם כן. הרש"י מסביר
על הפסוק וישב. פה וישב, איפה זה? סליחה, זה י"ג, ט"ו, איפה רש"י? רש"י. אוקיי? ויקרא את הרוגז מלו. וישב בארץ מדיין. המילה וישב רצה לשבת שם. אז דבר ראשון, לפי רש"י, הסיבה שמשה הגיע למדיין, הוא דווקא רצה לגור שם. למה? אז מה שמופיע, וישב אל הבאר, הרש"י השני שמופיע על המסך, ויש פה של השבט. מה זה לשבת? הוא למד מיעקב. מה למד מיעקב? יעקב שהתחתן, מצא את הזיווג שלו בבאר, גם משה פה רוצה למצוא את הזיווג שלו בבאר, אז הוא דווקא מחכה בבאר מה שיקרא, שיכול להגיע לחזרה, הוא רוצה להתחתן, ולהיות לו אישה, אולי גם לפי הפסוקים, יהיה לו ילדים ומשפחה. אז לפי מה שאמרנו מקודם, אין הסיבה שמשה רצה להיות במדיין. לפי רש"י, יש סיבה נפלאה. מה זה הנסיבה? רוצה להתחתן. ולא רק שלמד זה מיעקב, גם אם יודעים את הפסוקים, יצחק, הזיווג של יצחק, זה גם היה אצל הבאר, רבקה ואליעזר, וגם איפה היה יצחק מתפלל, כאשר רבקה הגיעה בבאר לחי רועי, אז יש קשר בין הבאר לחיים. יודעים גם כן העניין של הבאר, זה למדתי מאחד מהחברותות שלי, מה העניין של יש שלוש אפשרויות, מעיין, באר ובור. כולם, יש מים בתוך כולם. מה זה בור? מישהו חופר בור ומלא מים. מה זה מעניין? מעניין זה נער, או מה זה מעניין? זה בא רק מקודש ברוך הוא. מה זה באר? באר זה מישהו חופר בור, אבל הקרקע מלא את המים מעצמו. אז זה שילוב בין הקודש ברוך הוא לבן אדם. אז זה הכוונה שבאר. אז זה למה יש כל כך חשיבות באבות שלנו, וגם משה רבינו, בקשר למצוא את הסיווג שלו בבאר. זה מה שהוא רצה לעשות. נמשיך הלאה טיפה. אז בהמשך מה קורה? יש מדרשים מדובר, אז אפילו לפי המדרשים שאומר שמשה היה בבור, לא באר, בבור אצל יתרו שלב בין 7 שנים, 10 שנים, גם לא חשוב, התחתן בסוף, אבל מה שזה אומר וייל, זה יהיה, מה זה אומר? פה זה אומר, פה, איפה זה? וייל משה, פה, לשבת, וייל משה לשבת את האיש, ויתן את ציפור ביתו למשה. פסוק כ"א. אומר שמשה זה כמעט שבועה. משה הסכים עם יתרו, שבגלל שהוא רוצה לשבת והתחתן עם ציפורה, הוא מסכים בתוך שבועה לגור עם יתרו. אז למה זה חשוב כל כך? אני בעיקרון, זה שאלה נפלאה מצידי. כמו שאני רואה את הסיפור, משה מגיע אחרי הרבה שנים, ובאמת לא חשוב בין כמה הוא. הוא מגיע למדיין, הוא יושב, יודעים מהפסוק וישב יעקב, מה זה רש"י אומר על הפסוק? יעקב רצה לשבת בשקט. אחרי כל הסיפורים שהיה לו עם עשיו, עם לבן, די מספיק, החיים שלי כבר זקן,
מגיע לי שלווה בחיים, אני רוצה לשבת בשקט. לפי הפסוקים והמילים בתוך הפסוקים, אפשר להגיע שמשה הגיע לאותו מצב. רוצה לשבת, לפי הוא למד מיעקב, אני רוצה להתחתן, אני רוצה משפחה, והיה על משה לשבת אל האיש, אומר, אני רוצה לשבת פה, אני לא רוצה לעזוב את המקום, אני רוצה לשבת פה, ולהיות עם אשתי, אני רוצה ילדים, אני רוצה משפחה. אז למה חשוב לנו? ומה המסר שאנחנו יכולים לומדים מכל הסיפור? כי צריך להיות מסר. כאשר הקדוש ברוך הוא בא, מבקש ממשה לחזור למצרים, זה בפרק ג', לפי מה שמופיע בפסוקים, משה לא הסכים. כנראה לנו, לפחות לי, משה רצה לשבת עם יתרו, הוא היה שבוע, ויודעים מהפסוקים אחרי שהוא חזר מהסנה, אומר ליתרו, אם יש לי רשות לחזור, אני אשמע איפה זה מופיע בפסוק, איפה זה, נשאר לנו כמה דקות, אז אם לא אמצא את הפסוק, תמצא לבית, שמשה חוזר ליתרו, אחרי שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, מסכים, מבקש רשות, ובעיקרון התתר הנדרים מיתרו שיכול לחזור, ויתרו נותן לו רשות. אז מה המסר שאני מקבל מזה? לפעמים כל אחד יש לו תפקיד. אף אחד עכשיו, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא מדבר עם בן אדם עכשיו, פנים בין פנים כמו עם משה. אבל אפילו משה רצה לשבת בשקט, רצה לשב ידע באר, שתחתן, יהיה לי ילדים, יחיה בשקט. והיה פשוט בשביל לא להגיד די, אני לא רוצה. פרעה רוצה להרוג אותי, בני ישראל יואשמו לי, יש לי הרבה סיבות למה אני לא רוצה את התפקיד. אבל לסוף, משה ידע שזה באמת התפקיד שלו. ואפילו שהיה כל הסיבות, כמו גם כן כאשר ישב יעקב בשקט, ופתאום נפל לו את הסיפור של יוסף, את הסיפור של דינה, וכל מה שקרה לו אחר כך, זה דרך החיים. אז לפעמים זה לא כל כך פשוט בשבילנו לשבת בשקט. צריכים ללמוד, לראות את משה במצב שהוא גם יהיה לו קשה, וגם יהיה לו אפשרות להגיד, לא רוצה, זה לא אני, זה מישהו אחר, ובסוף גם השתתף אהרון, ולפי הגדולה של משה, הוא רוצה שהאחי הגדול יצטרף לעניינים. אני מסתכל על זה, הוא אומר שמשה היה בן אדם. גם למשה היה לפעמים קשה לעשות את עבודת הקדוש ברוך הוא, אבל הוא ידע בעיקרון שהוא רוצה לקבל את זה. ואחרי שקבל את זה, הוא עושה את זה 100%, 120%, 200%, מכל הכוחות שלו. וגם כן אנחנו, שיהיה לכוחות, שלפעמים יש לנו תפקידים שאנחנו, זה קשה לנו. אפשר להגיד לא רוצה. אבל צריכים לעשות את התפקידים שבא עלינו, ולעשות את זה, ובעזרת השם עם כוחות של הקדוש ברוך הוא, נצליח גם כן. מצב שלנו עכשיו בקוביד, בקורונה, אני יושב בקנדה, אני חושב כמעט כל האנשים שבתוך השיעור בקנדה, אין את החיסונים, באמת זה מצב קשה, כלכלי ומשפחתי. אני רוצה להגיד ברכה לפחות שכל אחד יקבל את התפקיד שלו ואת הכוחות של הקדוש ברוך הוא, שגם אנחנו נצליח אפילו שזה מצב קשה. תודה. יש שאלות? תודה. תודה. יפה מאוד. אז תודה רבה.
I'll say this in English. Every week, Jeff English, sends out Hebrew? a really good Dvar Torah. And if you'd like, how should we do this? If you would like to get on his email list, how would you? How do you, hold on, am I still sharing my screen? You are. How do I unshare my screen here? I don't get, my screen is locked here. Hold on a second. Can you unshare my screen? I thought I did that. Hold on a second. Right, my screen seems to be somewhat locked. Okay, go. Yeah, sorry, Elliot. All right. So just the question is, people are interested in getting on your email list. Oh, thank you. If anybody wants, Elliot, they can send it to you. Okay. I can, forward it in. They're in English primarily, but. Right. If anybody's interested, send me a message, and I will, or send me their email, because I don't have everybody's email, but I will forward it to Jeff. Thank you. Oh, great. Okay. Thank you very much. Next week, I don't have anybody scheduled yet, but of course, I will get someone scheduled. Beli Neder. Okay. Shabbat shalom. Shabbat shalom to everyone.